אופה, וואו. איזה יופי. וואו, איזה יופי. כפיים, חברים. תנו לו לייק, מגיע לו. החבר'ה צילמו אותנו פה עם פנטום בטיול ג'יפים. אני רוצה להראות לכם את דניאל משרקי שהרים לנו את הרייסר שלו. יש כלי, לא יודע איך אתה יודע, אדום מהבב. סבב, בהצלחה. לעצור בהמראה אדי, לא לעצור. מה אלמוג, מה אתה מספר בינתיים על הטיול ג'יפים? נחמד, נחמד. מה הוא בקש? חזור, עבור, חזור, חזור, עבור, חזור? צריכים רשת עכשיו לתפוס יונים. שמה נמצא רועי. שמה יש לנו עוד שני ג'יפים שהנחיתו עכשיו, פנטום ורייסר, שנראה לי זרקו אותו מהחלון של דניאל משרקי בשלב מסוים. וזהו, אנחנו נמצאים מחוץ לערד ב... טיול של איזה 40 קילומטר לפי מה שהבנתי בשטח. בהצלחה עם הפרוסייט. זה פרוסייט, אנחנו לא נראה אותו. הוא במה? אם זה פרוסייט אנחנו לא נראה אותו. רוצה שתעקוף אותו למעלה. מה זה אומר פרוסייט? הנה הוא העלה אותו. חפן שאנחנו לא נצליח לראות. לא יביא את גינה לשים הצלחה בפרוסייט באותו משפט. אמרה של רייסר. תתגיד לך את זה. רייסר פה כמו שאתם רואים גם מצלם לנו מערכת פרוסייט, אנחנו לא נצליח לראות אותה עם הקיט שלנו לצערי, אבל אני בטוח שהוא רואה מצוין עכשיו מהגובה. איפה הוא הלך? איזה דבר. בחול לפי דעתי. נחת לפני הג'יפ הראשון. לא היינו, על הגג. נחת על הגג. נחת על הגג. נחת על הגג. ראשונה פה שצריך לקח בדיוק
10 שניות עד שהחבר'ה פה הביאו רחפנים כמו שאתם רואים. תחנה ראשונה. שיהיה בהצלחה עד 500 מילי פה. זה לא שתי בת. שני המחצלקים פה עולים רחוק, תיזהרו עליהם. חבר לי ג'סטים. חבר שניות. ככה זה נראה חברים. בואנה שלא תעשו פגיעה באוויר יקזורים, אתם איזה פגיעים עכשיו? אתם גולף פרוז? כן, אני עם גולף פרוז. רק מסקרקי? הנה אנחנו. אתה אחד פה למטה. אני מצטער אבל זה 4S. למה זה כזה חלש? גם שומעים את זה וגם רואים את הפליפים עכשיו. מדהים. למה אתה לא מטיס? שווה ללכת לטיול ג'יפים מפליל, חבר'ה, כמו שאתם רואים, טיול ג'יפים רחפנים, הראשון מסוגו. הוא מפחד להרוס את הלטה. יפה, איזה גיוץ, עוד, אתה עולה בול על הפרצוף שלך. תנסה לצלול את זה, אבל צמוד לקרקע את ה... לא, לא, יהיה לך מצוקים יותר יפים לצלילות. אתה נהנה אדי מהמשקף שלי? לא רק אני נהנה פה, כל הקהילה בלייב של מיני. לא חושב שאפשר לפתוח פה לייב. וואלה, יש פורג'ים? יש משהו? יאללה, תצור. גם מקבל בייקדי וגם ב... אוח! בקטנה. כי הוא מקבל אפס, אחי. רק 2 באוויר, F7, E8. יאללה, איש מטבע, אתה יכול להגיע לאיזה 30 קילומטר. עדיף את הכיסוי הזה מאשר לפחד עם המחלץ שלו. זה בעצם מקבל את התמונה, את הווידאו של הרחפן שטס מעלינו ב-HD. אתם לא כל כך צריכים לראות את הצילום בגלל השמש, אבל אתם יכולים, אם אתם עומדים מול הדבר הזה, לראות הכל. לא, הבלנס מעל הפרופ. למה רחפן עם הפרוסייט? הבלנס נכנס לו בפרופ ועכשיו תקנו לו את זה, זה אומר שהמחבר לא יפריע. ממשיכים להטיס פה. וטיול ג'יפי משלב רחפנים. נזמין, דניאל גם רוצה, אני אזמין 2. תחילה ראשונה של... יאללה חברים, מתקפלים! רחפן פה וטיפוס חזרה. עמית, תעשה לי שם, תיתן לו לעלות. שאתם מטיסים פה בערים. עמית, זה הטסת line of sight, מה שאתם רואים פה, כמו שאנחנו רגילים. אתם רואים, אין לו... הוא לא יושב עם ה-FPV, הוא לא מקבל את התמונה לאחור, הוא פשוט מסתכל על הרחפן.
כמו שאתם רגילים לעשות, ומטיס את זה, אתה מטיס באקרו? רק שההבדל היחידי זה שהוא מטיס באקרו, זה אומר שהוא לא מוגבל, והוא יכול לעשות את כל הפעלולים שאתם רואים פה, אבל בסופו של דבר הוא מסתכל על הרחפן, ולפי זה הוא מזהה אוריינטציה כל הזמן. אם אתם מאבדים פה אוריינטציה במצב הזה, בדרך כלל אומר שהרחפן לא יישאר באוויר. זה הפעלולים שאתם רואים עכשיו. אופה, וואו. איזה יופי. וואו, איזה יופי, כפיים חברים, תנו לו לייק, מגיע לו.